אני עכשיו רוצה, מאוד יהיה מתאים אחרי שירה כזאת שהיא דרך הלב, להזמין באמת ידידי נפש, הדסה פרומן, ואני מזמינה גם את עלי אבו עוואד. טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בסוף חג, אחרי שלושה ימים של חג, בחלקה שלנו, ימים שהם היו לא פשוטים, ימים שהיינו הרבה ביחד וניסינו בתוך כל השטף של הדברים לשבת ביחד, לתפוס ראש, להחזיק את הלב ולראות איך ממשיכים הלאה. אז אני רוצה להציג לכם את עלי, עלי אבו עוואד. הוא יספר קצת על החלקה. אומרים תמיד ladies first, לא? ערב טוב. שמי עלי אבו עוואד, אני מכפר בית עומר על יד גוש עציון. אני פלסטיני משם. ולפני כל מילה, חשוב לי מאוד שמשהו אני הולך להגיד, שאל תיקחו את זה כתחרות על סבל. תחרות על הצדק. אני הולך להגיד דברים קשים קצת, שמתאימים למציאות. בימים האחרונים, אני חושב על כל הפעולויות שלי, על כל מה שעשיתי, על כל מה שאני עושה. באתי ממקום די פוליטי, ממשפחה פוליטית. במקור אני פליט מקיבבה, זה לחיש. אמא שלי ישבה בכלא הישראלי לחמש שנים, כמנהיגה לאשף. אני גם השתתפתי באינתיפאדה הראשונה וישבתי בכלא לארבע שנים. וההתנגשות הראשונה של אי האלימות הייתה שביתת רעב של 17 ימים בשביל לבקר את אמא שלי בכלא תלמונד. והצלחתי. לא היה לי שותף ישראלי. לא היה לי מישהו שחיזק אותי בכלל. לא היה לי ידע מי זה העם היהודי. אחר כך שתוחררנו שנינו מהכלי, ניסינו לחיות כמשפחה. תמכנו מאוד בהסכם השלום באוסלו. את האמת, ירמנו את זה באזור שלנו. אני נהייתי קצין, אמא שלי קצינה גבוהה, ועשינו את כל שאתם יכולים לתאר בשביל לשרת את ההסכם. אבל היה דבר שמצד אחד ציפינו לוותר על מהפכה ולהפוך להיות אזרחים של מדינה משוחררת, חיה בשלום, לשרת ערכים של חיים של בני אדם ולייצר תעודה חדשה של שכנות. לצערי, הכיבוש הישראלי נמשך. התלבטנו אם אנחנו במהפכה ואנחנו שייכים למפלגה פוליטית מתחת מהפכה נגד מדינת ישראל, או אם אנחנו שותפי שלום ובונים מדינה. לא זה הלך ולא זה הלך. נפל הכל בשנת 2000, פרסה אינתיפאדה השנייה. נפצעתי מאוד קשה מירי של מתנחל, ושלחו אותי לערב הסעודית,
בשביל ריפוי. שם, אחרי חודש, קיבלתי את החדשות שאח שלי, המבוגר, יוסף, נעצר בכניסה של הכפר שלי, ונרצח על ידי חיילים ישראלים. ירו בו ממרחק 70 סנטימטר מהראש והרגו אותו על המקום. אני ידעתי מה זה לאבד אדמות, מה זה לאבד חלומות, מה זה לאבד זכויות, מה זה לחיות מתחת שלטון שאתה כמעט לא קיים בהתייחסות הזאת. ואחר כך, שאלתי את עצמי, כמה לבבות, צריכים לשבר בשביל שאני ירפא את הכאב הזה? כמה ישראלים שאני אתנקם מהם בשביל להרגיש אחרת? או לייצר או להשיג שחרור לעם שלי. הגעתי למסקנה שאין נקמה, ולנקמה לא יהיה סוף. כוח זה מייצר כוח. עד שהצטרפתי לפורום המשפחות השכולות, למשך כמה שנים, גם עם אמא שלי, וניהלנו תהליך מאוד קשה, שקיים על ערכים שונות וצרכים שונות לשלום בין שני עמים. משהו יכול לשרת את השלום בתל אביב, זה לא בדיוק משהו משרת את השלום במחנה בליטים ג'נין. ערכים הם שונות, עד שהגעתי למסקנה שצריך יותר להתעמק ללב של הבעיה. הלכתי ועד היום, משנת 2001, מנסה לעשות כל דבר שהוא אפשרי. ואיפה המקלט? טוב, שאני יודע. מפני שילדי עזה אין להם מקלטים. בעזה אין אזעקות. ואני לא חושב שתהליך של שלום אמור להיות תהליך של לבנות מקלטים, מפני שהציפיות של הפחד שלנו היא מנהלת, כאילו, מנהלת את כל התנהגות שלנו בשטח. אני הייתה רגע בחיים שלי הפסקתי להיות קורבן, ואמרתי אני לא קורבן של אף אחד. שם אני התגברתי על הפחדים, ולמדתי המון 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 דברים. למדתי שהיום הרבה אנשי שלום וארגוני שלום לא מעזים להופיע אפילו ברחוב, לא מעזים לכתוב סטייטמנט אפילו בפייסבוק. שאלו אותי אם רוצים שאני העולם ישמע אותי, צילומים וכל מיני. אתם יודעים מה? מה יותר להפסיד? מה יש לי יותר להפסיד? אבל מה יש לי יותר לתת גם? מה יש לי יותר לוותר בשביל שהעם היהודי יהיה מסוגל להתגבר על הפחדים שלו? לתקוף ולתקוף ולתקוף ולתקוף. המשפט הראשון שאנחנו שומעים שמגיעים למחסום, סתום את הפה, אני קובע. והנה, התוצאה מהשפה הזאת, יש מציאות אחרת היום שהיא קובעת לשנינו. אני נמאס לי מחומוס וחיבוקים וכל מיני קונפרנסים מזמינים אותי בעולם, 5-star hotel, מזכורות וגבוהות, ושולחים ל-USAID, ייחוד האירופי, לקרן ההוא ולקרן ההוא, להביא מיליונים של דולרים ולהשקיע בשלום ודקיום, שטויות, I'm sorry. לא יהיה שלום עד שתקום תנועה משותפת בשטח, לשרת את הצרכים
לשרת את הצרכים היומיומיים של שני העמים, זה אחד. לא יקום שלום ולא יהיה שלום ולא יוצר שלום מתחת פחד ומתחת קורבנות. לא יהיה שלום שכל עוד יש כמות של סבל שעם חי מתחת שלטון, אי אפשר להסביר את זה אפילו, שיהיה מסוגל איפה לשים את הכאב. אנשים לא מתפייסים, לא מפני שהם לא רוצים לזרוק את הרעל הזה שנקרא שנאה. אנשים לא מתפייסים מפני שהם לא יודעים איך להתמודד עם הסבל היומיומי. אין לכם שום מושג מה עובר עלינו בשביל להביא אותי לכאן. אני חייב לפנות, או לא אני בכלל, הדסה, חבר'ה, השותפים, לפנות למתק ולפדוק, ואחרי 11 אסור לי לישון, והמדינה היחידה שאני לא יכול לנהוג בה, זה מדינת ישראל איפה שאני חי. לא יהיה שלום. אם לא ננתח את הערכים האלו של החיים, שני חיים שלנו, לא יהיה שלום. אז מישהו חשב שהיה שקט, הוא טועה. אף פעם לא היה שקט. ושוב, מבקשים עכשיו הפסקת אש. לא, אנחנו מבקשים ביתרון, לא הפסקת אש. ביתרון בסיסי מהשורשים של הבעיה. אני לא הולך, כאילו, יש לי המון סיפורים, זה תהליך של שנים שאני עומד היום, וכל חלק בי נקרא, אני שומע את הקול הזה של המטוס, שומע הזעגה ושומע, והנה התוצאה, הנה התוצאה מקיום שחשבנו שהוא קיים, מדרישה מהשני שהוא יהיה מתחת את הדרישות שלנו והוא ישרת אותנו וזהו. לשותפות יש שני צדדים, אין צד אחד לשותפות. היכרות, אני לא חושב שהעם הפלסטיני, באמת, אני חי, אני בא משם, אני חי שם. העם הפלסטיני רוצה גם לחיות בתנאים נורמליים, רוצה לנהל את עצמו מפני שיהיה מסוגל להיות שותף. מישהו לא שולט על עצמו, הוא לא יהיה שותף. מישהו ששולטים עליו ודורשים ממנו כל מיני דרישות שהן מכבידות על הכתפיים ועל הלב ועל השכל ועל התעודה גם, הוא לא יהיה שותף. ואפשר עכשיו להגיד, להביא איזשהו טייטל כזה, חמאס ופתח וארגון טרור וכל מיני סלוגנים שאנחנו חיים בהם. פתח היה מוגדר כארגון טרור, אבל פתח אחר כך היה לו היכרות ממדינת ישראל, שאני לא רוצה שישראל תכיר באש"ף כארגון נציג לגיטימי ומוכר ושותף למדינת ישראל. אני רוצה שישראל תכיר במדינה פלסטינאית לשלום. אני רוצה להיות גאה להגן על הגבולות עם השכן. לא להיות, כמו שקורה להרבה אנשי השלום היום, לא להיות מתבייש ומפחד אפילו להופיע ביחד. זה הערכים, זה השלום שאנחנו מדברים עליו. אני יודע שאמרתי דברים אולי יהיו קשים. אני גם מדבר ועושה. מבטיח לכם, 7 ימים כבר לא ישנתי. הרבה פעולויות. בלב של הבעיה, בגדה, שם. אני לא באתי רק לדבר. אני באתי גם להגיד לכם שאני גם רוצה להבין. כמה אני אמור להשקיע בשביל לרפות את הפחד הזה, שאני רואה אותו בכל פנים שעומדים מולי. כמה נציגות, כמה מחשבות וכמה פרויקטים וכמה רעיונות אנחנו חייבים להביא בשביל להגיד שיש אחרת, יש שפה אחרת. שלום זה לא תהליך של לב. שלום זה לא רק נושא של תקווה, תכף אני מסיים. זה לא נושא של תקווה, שלום זה נושא של אמונה.
אמונה בלי אסטרטגיה היא לא תשרת. אסטרטגיה בלי תוכנית היא לא תצליח. תוכנית בלי הבנה הוא לא יוקם. הבנה בלי תפקוד יהיה פשלות. זה שלום. שלום בשבילי זה לא רק לייצר גבולות. להפך. שלום בשבילי שהזכויות של בני אדם הן בהורמוניה. תביאו לי מצב כזה ואני אגיד לכם כן, יש בינינו שלום. אחרת אנחנו נמשיך לדבר, אנחנו נמשיך לסבול, ומישהו צעק עליי, אני מרגיש את הכאב שלך אם אתה עדיין פה, ואני מרגיש את הפחד שלך. אתה לא אויב שלי, אני לא באתי, היה עדיף לי לחגוג שם, היה עדיף לי לעשות חגיגה שם לטילים, משאר לבוא לי כאן, ואתה אין לך מושג מה אני סופג שאני חוזר. אין לך שום מושג. אתה לא אויב שלי. תבין, אני שילמתי את המחיר הכי גבוה בשביל לעמוד היום ולהגיד מה שאני אומר. אז המצב, הכיבוש, הקיצונות, האלימות, אז אל תהיה גם אתה עליי. נו, כפיים, כפיים. אני רוצה לדבר קצת על הפעילות של החלקה. תודה. אנחנו, אלי הגיע אליי הביתה בתור פעיל שלום, כבר ותיק ומשופשף, הוא הרבה שנים עשה שלום עם הטלוויזיים. ואז הוא אמר, הוא ישב מול אצלי בקורסה, ואז הוא אמר כך כמו נדלק כזה, והוא אומר, אני איתך עכשיו אעשה שלום. ולהגיד איתך, באמת להגיד היא מתנחלת, זאת אומרת שאנחנו לוקחים את שני אנשים, שכל אחד עומד מאוד מאוד נטוע במקום שלו, וביחד אנחנו רואים את המצב ומנסים להתמודד איתו. לפני, כשהיו חטיפה של הנערים, הייתה חטיפה של הנערים, עכשיו קצת אני אספר על אלי. אני באתי לחלקה, תמיד יש את ההרגשה, כן, גם את זה נעבור ביחד? כן. הייתה חטיפה של הנערים בגוש עציון, ובאתי לחלקה, ואני ראיתי שאלי לא ישן בלילה, הוא השתגע, והלכנו ביחד למשפחת פרנקל, והגענו למשפחת פרנקל, פתאום אלי ככה נדלק, והוא אומר, אנחנו עושים שביתת רעב משותפת. הוא המומחה לשביתות רעב. וככה זה נפל שהחלטנו ביוד זין בתמוז, אנחנו כן, אנחנו צמים ביחד, אנחנו מתפללים ביחד, ואחר כך עושים גם את האיפטר, את סוף צום ביחד. זה ככה קרה אצלנו בחלקה, וזה התחיל להתפרסם בכל הארץ. אלפי אנשים הצטרפו ליוזמה הזאת, גם בכל מיני ארצות, ארצות העולם. וכן, בחלקה הזאת התאספו הרבה אנשים מגוש עציון, פעם הראשונה, שהם יכולים להעיז לבוא לחלקה של שכן מאוד מאוד קרוב. ולאט לאט הדבר הזה הולך ונפתח. אנחנו מרגישים שמהניסיון הקטן, מין דוגמית כזאת של קיום, חיים משותפים, כל אחד מביא את שלו, יכול להתפתח איזשהו מצע חדש של עם כל ההבדלים ועם כל הפערים העצומים שנפערים עכשיו, לנסות עם כל אחד מהכיוון שלו, להסתכל אחד לשני בעיניים, לדבר ולחפש את הדרך המשותפת. אני בימים האחרונים, היום גם אחרי כמה, לכבוד האירוע הזה, הופעה ברדיו, הופעה בטלוויזיה, נכנסתי למערבולת שאני חושבת שאנחנו נמצאים בה עכשיו. התפקיד שלי בחלקה זה תמיד להגיד דבר תורה, אז אני עכשיו אסכם בדבר תורה קצר.
היום היה הרבה, היו הרבה דיבורים, וככל שמדברים אתה מרגיש את החלל נפער יותר ויותר. חלל שאתה מרגיש שאין שם, כל הדיבורים שם, הם לא קולים בנקודה, אתה רק שוקע ושוקע. רבי נחמן אומר שבמקום המציאות הזאת שיש שאלות שאין עליהן תשובות, כדאי לשתוק. השתיקה היא אולי מחברת את כולם ביחד אל האינסוף. השתיקה והניגון. אז הרגשנו הערב חזק את הכוח של הניגון, שהוא יחבר את כל ההפכים, את כל המציאות הבלתי נתפסת הזאת, הבלתי פתורה הזאת. ובשתיקה הזאת נפנה לקדוש ברוך הוא, שיש לו את הכוח הגדול הזה לשתוק, לשתוק ולרפא. רציתי לקרוא את התפילה שקוראת אל הכוח הזה להופיע. מי שיודע מוזמן. אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו תארנו נורא. נא גיבור דרושי ייחודיך, כבבת שמרם, ברכם תהרם, רחמי צדקתך, תמיד גומלם. חסיד קדוש ברוב טובך, נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכרי קדושתך. שבתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעלומות. בעזרת השם, צעקתנו תשמע. הדברים של החדסה גם מאוד הזכירו לי. כן. יותר טוב ממה שאמרתם את הדברים שאני חש מלפני קום המדינה נולדתי. אי אפשר יותר להביע את הדברים הנכונים, האמיתיים, הכואבים. ושירבו כמותכם בישראל, כולל בפלסטין וכולל בכל העולם. אני רוצה לספר לכם כאשר נפטר הרב פרומן, ממש באותו שבוע בדיוק הייתי צריכה להיות באירוע של הזוהר באוניברסיטת בר אילן. באופן ספונטני מיד הקדשנו את האירוע לזכרו של הרב פרומן. ואז פתאום באמצע אני רואה את ידידי אביל קיים מתחיל לצחוק. אז אמרתי לו, מה קורה? מה כל כך מצחיק אותך? כי זה, ואז אומר לי, תשמעי, ספר לך סיפור. באחד הפעמים אני כאילו יורדתי לעזה כדי לפגוש אחד מהידידים שלי שגם כן עוסק במיסטיקה סופית, ואני ככה בחמש בבוקר משוטט בעזה, פתאום אני רואה את הרב פרומן הולך לקראתי. אז אני אומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אז אומר לו, אני הולך לדבר עם ידיד שאני לומד איתו מיסטיקה סופית. אז הרב פרומן אמר לו, אתה הולך למיסטיקאים הסופיים, אני מחפש את החמאס. זה הסיפור, אני רק מספרת לכם אותו. בכל זאת, היה לו שם שייח סופי גדול, שייח עבדאללה, שהוא פעם במחנה פליטים שם, איך קוראים? לא. שכחתי. מחנה פליטים שם הוא גר, וכל הלילה הם עשו ריקוד סופי, והוא חזר הביתה שיקור. אמרתי, ממה אתה שיקור? טוב, אז זהו. עכשיו, רציתי להגיד עוד דבר אחד נורא חשוב, כי שמענו פה גם את קריאות הזעם. אני חושבת ששמענו בדברים של אלי את הדבר הכי חשוב שיכול להיות בנפש האנושית, וזה ויתור על נקמה. זה הדבר הכי חשוב. רק הדבר הזה יכול לקדם את הבן אדם בהתפתחות רוחנית כפרט
וליצור שלום בין קולקטיבים. והשימוש הזה כאילו באמירה כל כך מפורסמת שמעין תחת עין העולם נהיה עיוור, אין דבר יותר עמוק מזה, ובאמת היכולת לוותר על הנקמה היא דבר נורא יסודי שרק הוא יכול לקדם אותנו קדימה. ובמקום הזה מותר לאלי לדבר את מה שהוא אומר. רציתי להגיד עוד משהו, קל לכל אחד מאיתנו להיות בעמדה שלו, בימין או בשמאל, דתי או חילוני, יהודי, ערבי, ישראלי, פלסטיני, להיות בממודר. אבל מה היינו עושים בלי האנשים שיש להם את היכולת לגשר? האנשים שיש להם את היכולת לגשר הם האנשים המיוסרים ביותר, כי הם נמצאים בשני המקומות, הם סובלים את הכאב משני הצדדים. לפעמים הם סופגים בוז וכיתונות גם מהצד שלהם. כל אחד אומר לה, אתה לא מספיק כזה ואתה לא מספיק כזה, וככה זה גם אצלנו. אנשים באים ואומרים, את לא מספיק שמאלנית או את יותר מדי ימנית. זאת אומרת, כל הזמן אתה יותר מדי כזה או כזה. זאת אומרת שבעצם אסור לנו להחליש את הגשרים שלנו. תבינו שאם בעצם לא יהיו את הגשרים האלה, הגשרים הם אלה בכלל שמאפשרים את הקיום של העולם. המעיין והלב אולי יכולים לעמוד רחוקים ולא להתקרב זה אל זה. הגעגוע, או כמו שרבי נחמן אומר, איש חסד של אמת, שבא וזורק איזה מטבע, הוא זה שמאפשר את המעבר מיום ליום. הגשר זה האדם המיוסר, שהבין שהוא מוותר על הנקמה, ומבין שבלעדי זה לא ייכון שלום. הגשרים האלה הם הבסיס לדו-קיום שלנו, ואנחנו חייבים לחזק אותנו ולהבין שאלו הקדושים המודרניים, ואנחנו זקוקים להם מאוד. והם נמצאים כל הזמן בתוכנו, גם בין פלסטינים, גם בין יהודים, גם בין אנשים שכרגע לא אומרים, אני את נפשי הצלתי, אני כרגע עסוק בשאלה להיות צודק ולהאשים את האחר, או להניף את הכרזה הנכונה בכיכר רבין, או כך וכך, כי לא זה העניין. העניין הוא לעשות שלום במציאות. אז יד שמאל שלנו, תרימו אותה למעלה. יד שמאל, כל כך מעט ידיים שמאליות יש כאן, חשבתי שיותר. ויד ימין למעלה, ועכשיו אנחנו נחבר ביניהם, ושם תהיה השכינה. שלום. שלום. קדימה. שלום, שלום. כן. טוב. שלום ינצח. למנחם הייתה הדרשה ידועה שהסיסמה הידועה אללה וואקבר זה השלום ינצח. השם של אללה הוא שלום גם בערבית וגם בעברית, ואקבר זה המתגבר שהוא ינצח. אז קדימה. שלום ינצח. אני חושבת שאלו באמת דברים שאין להם שיעור, וזכינו לשמוע אותם. אני קוראת שוב לך יגל, אנא תמהרו להגיע לכאן הרכב קדמה. אנחנו נשמע עכשיו את חברי הרכב קדמה בשיר מאוד דיאלוגי, שיר דיאלוגי מאוד מיוחד, הסתירני, חיבר אותו יגל הרוש, ואתם תראו את היכולת שלו בחיבור תפילות מודרניות. אני מאוד התרגשתי מהשיר הזה. המילים של הפיוט שאנחנו הולכים לשיר. אני קורא לזה פיוט, למרות שהוא נכתב לפני פחות משנה. הסתירני באורך ופדני מצללי, אשר עיתים מרצדים לא כפי מעללי.
ואשב את קולי שהדו נעדר, פנה זיוו והודו ובגלות נמכר. ותן לעולמך שבדיבור נוצר להדהד כשיר בלב כל נשבר. תודה רבה.